ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד פרק בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. 1947. עז טועה נעלמת בתוך מערה נסתרת כדי להימלט מהחום הכופח של מדבר יהודה. מוחמד אדיב, רועה צאן בדואי, זורק אחריה אבן כדי לנסות לגרום לה לצאת. האבן פוגעת בכד חרס, ובתוכו אחת התגליות הארכיאולוגיות החשובות ביותר שהתגלו כאן במאה ה-20, אולי בכלל, מגילות מדבר יהודה. גילוי המגילות היה נקודת מפנה בחקר תולדות עם ישראל בעת העתיקה, שכן המגילות הן אוצר ספרותי שכמותו טרם היה, גם מבחינת הכמות וגם מבחינת האיכות. הרבה מעבר לאותן 7 מגילות שנמצאו במערה בקומראן, האוצר הזה מכיל עשרות אלפי חלקים שבעבודת נמלים מקצועית ומדוקדקת הולכים ומצטברים לכ1,000 מגילות, עותקים קדומים של כמעט כל ספרי המקרא, וכן חיבורים חוץ מקראיים שכולם יחד שופכים אור חדש על אופייה של החברה היהודית בארץ ישראל בתקופת בית שני והרבה מעבר לה. מגילות מדבר יהודה יכולות לפרנס סדרה שלמה של ארץ חפר. במפגש של היום נתחיל לספר את סיפורן המרתק של המגילות האלה, סיפור שעוד לא הסתיים ושעדיין יש בו תגליות חדשות ומרגשות. כדי לעשות את זה, אין מתאימה יותר מפנינה שור, לשעבר מנהלת יחידת המגילות של רשות העתיקות. פנינה הקימה את היחידה שבליבה מעבדה יחידה מסוגה בעולם, שכל מטרתה לשמר את המגילות הייחודיות האלה ולהנגיש אותן לציבור ולמחקר. המעבדה הזאת עומדת בחזית הטכנולוגיה ומשתפת פעולה לא רק עם מיטב החוקרים בעולם, אלא גם עם, תחזיקו חזק, סוכנות החלל האמריקאית, נאס"א. יחידת המגילות היא מפעל חייה של פנינה שפרשה לאחרונה מניהולה, וזאת זכות גדולה בשבילנו לארח אותה כאן היום. שלום פנינה. שלום וברכה. אז באמת, את יודעת, הסיפור הזה של מגילות מדבר יהודה, זה מתחיל בכלל כסיפור בלשי, זה יכול היה להיות סרט עלילתי באמת מרתק, וכמו שאמרתי, הסוף שלו עדיין עוד לא הגענו לסוף שלו. נכון. אז אנחנו נגיע לסוף ולמה קורה היום, אבל בואי נתחיל באמת בנקודת ההתחלה. הייתי אומרת אנטי דרמה, זה התחיל בכלל לא כדרמה, אלא כחצי במקרה. נכון, כמו שציינת, העז הלכה לאיבוד, הרועה חיפש את העז, זרק אבנים למערות, שמע צליל מוזר, נכנס, מצא כד חרס, הוא שבר את הכד החרס, וזה הצליל שהוא שמע, ומצא בתוכן אורות. לקח את האורות האלה לסנדלר בבית לחם, שהיה גם במקרה סוחר עתיקות. הסוחר הבין שמדובר פה באיזושהי תגלית מרישה, אמר לו, לך תביא עוד. אז כך בעצם הביאו, הוא וחברו, את 7 מגילות הראשונות, ש4 מהם נקנו על ידי הכנסייה האשורית בירושלים, ו3 מהן הגיעו בסופו של דבר אל פרופסור סוכניק, אליעזר ליפה סוכניק, שהוא אביו של יגאל ידין, ממש בערב קום המדינה. כ"ט בנובמבר, ממש באותו ערב של כ"ט בנובמבר 47, הוא קנה 3 מגילות, נכון? עבור האוניברסיטה העברית. עבור האוניברסיטה העברית. ומה שמדהים... שזה ממש כאילו, את יודעת, מישהו היה בונה תסריט, אי אפשר היה לבנות את זה יותר דרמטי. נכון, ואני מוצאת שזה קיים בכל הנקודות המשמעותיות בהיסטוריה של המגילות, אבל מה שפה באמת הכי מרגש, זה מה שהוא כתב ביומנו, שידיי רעדו והתחלתי פורס אחת מהן, קראתי משפטים מספר ונמצאתי למד כי כתובים הם עברית תנכית נפלאה, בדומה לסגנון ספר תהילים, זאת אומרת, והוא ממשיך ואומר, תראו כמה סמלי, שבעוד שפה מצביעים על הקמת המדינה, כן, והוא אמר, הוא כתב שם שהבן שלו, שאחר כך היה אחד הטייסים ראשונים ונפל במלחמת השחרור, ישב והקשיב לרדיו וספר את הקולות של ההצבעה באו"ם, הוא הבין שמדובר פה במגילה מימי הבית השני. והוא אומר, תראו כמה סמלי, הנה פה אנחנו מקימים את הבית השלישי, והנה יש לנו פה דרישת שלום מהבית השני. אני חושבת שזה בתמצית מסביר את החשיבות של המגילות לפחות עבורנו, אבל בכלל. אנחנו עוד מעט ניכנס לתוכן שלהם ומה היה שם ומה בדיוק מצאו, אבל כבר אנחנו מבינים שהוא הסתכל על זה, והוא קרא, הוא הצליח לקרוא, והוא ידע מה כתוב שם, זאת אומרת, וזה מה שמדהים בכלל במגילות, עד היום. אתה לוקח ילד בכיתה א', מעמיד אותו מול המגילות, לוקח לו דקה או 2, והוא יכול לקרוא. אין עוד עם בעולם, שיש כמובן מצרית עתיקה ויש סינית עתיקה, אבל אין עוד עם בעולם שיודע לקרוא את כתב אבותיו. וזה מעבר לחשיבות ההיסטורית, הארכיאולוגית וכל מה שנרצה,
שבאמת אנחנו מסוגלים לקרוא את המגילות האלה גם אחרי למעלה מ-2000 שנה. אז סוכניק רכש עבור האוניברסיטה העברית 3 מגילות. מה קרה עם 4 הנוספות? 4 הנוספות הוברחו במלחמת השחרור, בסופו של דבר דרך לבנון, והגיעו לארצות הברית, ושם ניסו למכור אותם. עכשיו, מה שצריך לציין וחבל, שהוא רצה לקנות גם את 4, והוא לא היה לו את התקציב, הוא לא מצא את התקציב כדי לקנות אותם, וכך הם הוברחו. אבל הגלגל ממשיך להסתובב, והם מציגים אותם בכל מיני מקומות בארצות הברית, ולמזלנו לא מצליחים למכור אותם. ואז מופיעה מודעה בוול סטריט ג'ורנל, 4 מגילות למכירה, מתנה נאה למוסד דתי כלשהו, והידיעה הזאת מובאת לידיעתו של ידין, שהיה בנו של סוכניק, וידין באמצעות איש קשר שקראו לו מיסטר גרין, ותרומה של $250,000, שהייתה המון כסף אז, גם היום, מצליח לרכוש את 4 מגילות, לצרף אותן ל3 ולהקים את היכל הספר. ולכן בכל רגע נתון ניתן לראות בהיכל הספר קטעים מאותן 7 מגילות, שלהן אחרי מלחמת 6 הימים ידין צירף גם את מגילת המקדש, שהייתה אצל אותו סוחר עתיקות קנדו בבית לחם, והוא החביא אותה מתחת לרצפה, בתוך קופסת נעליים, ומצד אחד זו המגילה שהשתמרה הכי טוב, כי היא ארוכה, היא המגילה הארוכה ביותר, ומצד שני, בגלל ששטפו שם את הרצפה כל פעם, וואו. היא ממש ממש ניזוקה, והיא במצב מאוד מאוד קשה, אבל מגילה חשובה ביותר. אוקיי, אז אנחנו קודם כל בשלב ראשון מדברים על 7 מגילות, שכנראה יצאו מאותה המערה, בכמה קדים או בקד אחד, או לא משנה, באזור קומראן. מה הם 7 המגילות האלה, והמגילה השמינית שנוספה אליהם, שמוצגות היום בהיכל הספר? אז למזלנו, 7 מגילות מציגות את הסוגות השונות, שתכף ניכנס להם אולי קצת. יש לנו מגילות מקראיות, יש לנו מגילות פארה-מקראיות, או לא מקראיות, חיצוניות, יש לנו פשרים, יש לנו את פשר חבקוק, שמייצג את הפשרים. מה זה פשר? רק למי פשר זה בעצם פירוש שאנשי... מי שכתב את המגילות, תכף נדבר על מי כתב אותם. כן, בעצם לוקחים בעיקר את הנביאים, כן, יש את פשר חבקוק, יש את פשר נחום, פשר ישעיהו, והם מפרשים אותם ברוח הזמן. עכשיו, המגילות, או בואו נגיד, החלק הארי, כשאנחנו אומרים מגילות מדבר יהודה, אנחנו מדברים על מגילות שנכתבו בסוף ימי הבית השני, החלק הארי במאה הראשונה לפני הספירה, המאה הראשונה לספירה, עד חורבן הבית בשנת 70, אבל יש לנו גם מגילות קדומות יותר, שהן כבר, הן אפילו מאמצע המאה השלישית לפני הספירה. אז יש לנו, אמרנו, את המגילות המקראיות, ויש לנו מגילות פארה-מקראיות, ויש לנו מזמורים, ויש לנו תפילות, ויש לנו ספרות יהודית ענפה של סוף ימי הבית, ויש לנו מגילות כיתתיות. עכשיו, מגילות הכיתתיות הן של כת אחת מיני רבות בסוף ימי הבית, שדרך אגב הנצרות הקדומה הייתה אחת מהן, ולכן המגילות האלה מעניינות לא רק את העולם היהודי, אלא גם את העולם הנוצרי. הן זוהו בתחילה על ידי פרופסור סוכניק, על ידי סוכניק, קייסיים. למה הם זוהו קייסיים? כי התיאור של יוסף בן מתתיהו, כן, שהיה ההיסטוריון של התקופה, הוא מתאר את 3 הכיתות העיקריות בסוף ימי הבית, את הפרושים, הצדוקים והאיסיים, ותמיד החוקרים תהו למה מכל הכיתות הוא בחר דווקא את פרושים וצדוקים, אנחנו יודעים, אבל למה איסיים? והוא היה דמות מאוד ציורית, כנראה שאולי הוא היה גם איסי באיזשהו שלב, ובכל מקרה התיאור שלו את האיסיים מאוד דומה לתיאור של סרך היחד את הכיתה עצמה. עכשיו אמרנו, יש לנו מגילות מקראיות, זה ישעיהו א' וישעיהו ב', ב7 הראשונות שדיברנו. כן, אנחנו עדיין מדברות כרגע על 7 הראשונות. אז יש לנו את ישעיהו, שזה המגילה, בעצם ישעיהו א' השתמרה בשלמותה, ויש לנו את ישעיהו ב', שאלה המגילות המקראיות. יש לנו את הפשר, אמרנו פשר חבקוק, יש לנו מגילת חיצונית בראשית, מגילת בראשית חיצונית, שזו מגילה חיצונית, שבעצם מתארת או מוסיפה פירושים ותיאורים לספר בראשית. ויש לנו את המגילות הכיתתיות, שזה סרך היחד, סרך זה בעצם תקנון, וסרך מלחמה. עכשיו, סרך היחד מתאר את החיים של אותה קבוצה, שכמו שהתחלתי ואמרתי, הדמיון בין התיאור שלהם את עצמם, והתיאור של יוסף בן מתתיהו, סוכניק אמר, הנה האיסיים שעליהם דיבר יוסף בן מתתיהו. אבל היום העולם המחקרי הרבה יותר זהיר, בשום מקום במגילות לא כתוב איסיים, כתוב יחד. ולכן הכיתה הזאת נקרא לה סרך, כמו שהסרך נקרא יחד, נקרא לה כת היחד. כת היחד.
שחיו חיים משותפים, וחיו חיים מאוד צגפניים, ופרשו למדבר, חלקם לפחות פרשו למדבר, ויש תיאוריה שלמה של, זאת אומרת, כתוב שם, התקנון של איך אורח החיים, איך אפשר להתקבל לכת, ואיך צריך לחיות, וסרח המלחמה מתאר את המלחמה באחרית הימים, זו הייתה כיתה מאוד... בני האור בבני החושך. בדיוק, מלחמת בני אור בבני חושך, כשהם ראו את עצמם כמובן כבני האור, כמובן. והיתר, שזה גם מי שישב בירושלים וגם הרומאים, הם בני החושך, ולצערם או לצערנו, או שניהם גם יחד, הם לא שרדו. כן, בני האור במקרה הזה נעלמו מה... אני חייבת להגיד שאנחנו, במפגש הבא של התוכנית הזאת, אנחנו נפגוש את פרופסור נועם מזרחי, ואיתו אנחנו נצלול לתוכן של חלק מהמגילות האלה, גם הכיתתיות, וגם נלמד מה זה אומר על האנשים האלה. ואני רוצה רגע לעשות זום אאוט, בחזרה לתהליך, למה קרה. אז יש לנו פה, אלה בעצם 7 המגילות, את בעצם אומרת, זה סוג של מיקרוקוסמוס, המערה הזאת הספציפית שבה נמצאו ה7 האלה, זה סוג של מיקרוקוסמוס לשלושת הסוגות, בכלל שקיימות תחת הכותרת מגילות ים המלח, וזה בעצם השלב הבא בחוליה, כי זה לא נעצר במערה הזאת עם 7 המגילות האלה, נכון? נכון. הסוגות האלה הן נכונות לגבי המגילות שהגיעו מ-11 המערות, אבל בואו, אז נחזור רגע אחורה, ואחרי מלחמת השחרור, השטח הוא בעצם שטח ירדן, ולכן משלחת בראשות האב דבו מבית הספר הצרפתי למקרא, ולנקסטר הרדינג שהיה בריטי, מנהל אגף העתיקות, הירדני, יוצאים לזכור את האזור שבו התגלו המגילות הראשונות. את מדברת על עד 60, שנות ה-50. שנות ה-50, בין 47-8, מאחרי מלחמת השחרור ועד מלחמת ששת הימים. כן, זאת אומרת, יש פה אנשים שמבינים שיש פה אוצר באזור הזה, ובעצם יוצאים לחקור, לחפש עוד חומר. נכון, ומזלם, הם סקרו עשרות מערות, ו11 הניבו עשרות אלפי קטעים, שבסופו של דבר מתחברים לכ1,000 כתבי יד. את כל הממצא הזה מביאים למוזיאון רוקפלר, שדרך אגב נבנה כמוזיאון הארכיאולוגי של פלסטינה איי, ועד מלחמת השחרור עבדו בו כל תושבי הארץ. למזלנו, אחרי מלחמת השחרור, אגף עתיקות של ירדן נשאר באמן, ורוקפלר מנוהל על ידי עמותה בינלאומית. ולכן רק טבעי שאת כל הממצא מביאים למוזיאון רוקפלר. עכשיו, הדבר הראשון שמדינת ישראל עשתה אחרי מלחמת ששת הימים, אגף העתיקות הישראלי חזר לרוקפלר, ומצא את הדברים שהוא השאיר, או הארכיאולוגים מצאו את הדברים שהם השאירו שם, כמו שהם השאירו אותם לפני מלחמת השחרור. אז הייתה שם איזושהי המשכיות. כן, אבל משך שנות ה-50, מי שחקר את המגילות, האב דבו מינה 8 חוקרים, שאף אחד מהם לא היה יהודי, ולהם היו את הזכויות על פרסום המגילות עד שקמה רשות העתיקות בשנות ה-90. זאת אומרת שגם משך, זאת אומרת משנות ה-50, דרך מלחמת ששת הימים וגם אחריה, בעצם אותם חוקרים ותלמידיהם היו להם את הזכויות על פרסום המגילות. בעולם שיווה לדעת מה כתוב במגילות האלה. במקביל, או בוא נאמר בשנות ה-60, ישראל החליטה לשלוח, כשראתה שממשיכים שם את כל הסקרים, אנחנו באנו מאחור, מאזור ערד, כן, עין גדי, ועשו סקרים, וזה היה ידין ואהרוני, עשו סקרים באזור מדבר יהודה, וגילו את המכלול שלטעמנו הוא השני בחשיבותו, ואם לא, ראשון מסוגו גם כן, שאלה הם תעודות היסטוריות, ואלה הם מגילות מהמרד השני ברומאים, שזה במאה הראשונה, כן, 132, 135, 6. מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא, ומדובר פה בעיקר בתעודות, וזה תעודות היסטוריות, שבהן יש תאריך, יש שם, יש מקום, ובכך חשיבותן. חלקן ממש מתייחסות לבר כוכבא בעצמו, נכון? בהחלט, הוא חתום עליהם. כן. הוא חתום עליהם, או שזה מופנה אליו, וכתוב שם נשיא ישראל, יש מגילה שאומרת בג' כסלו, שנת 3, זה 3 למרד, לנשיא ישראל, בר כוסיבא, ויש שם באמת אוסף נאה של תעודות, עם ארכיונים אישיים, נגיד יש את ארכיון בפטה שהוא המפורסם, שזה ארכיון של אישה, שגם ירשה את אביה ואת בעלה, ויש שם את הכתובה שלה, וכל מיני מסמכים אישיים והיסטוריים, ועוד ארכיון קטן יותר, אבל מה שחשוב בכל הארכיון הזה,
שהוא ארכיון באמת היסטורי, יש שם גם כמה מגילות מקראיות, כמו אותה מגילת תרי-עשר, שנחזור אליה בסוף השיחה שלנו. צריך לציין גם את מצדה בדרך ששכחנו, לא שכחנו, כי מבחינה היסטורית היא שייכת לאותו מכלול של 11 המערות, גם סוף ימי הבית, אנחנו יודעים שמצדה שרדה עוד 3 שנים, וגם שם נמצאו הן מגילות כיתתיות, מקראיות, ושל החיילים הרומאים, ויחד זה נותן לנו את כל המכלול. אבל צריך גם להבין שיש לנו מגילות שהן בודדות, יש לנו מגילה בודדה מימי הבית הראשון שנמצא במערת מורבעת, ויש לנו מגילה מהתקופה הצלבנית, כן, שזה המאה ה-12 לספירה, ובתווך יש עוד, נגיד בהורקניה, יש לנו מגילות מסוף התקופה הביזנטית, ראשית תקופת האסלאם, בערבית ויוונית, או יוונית וערבית, ויש לנו עוד מגילות קדומות הרבה יותר, שזה קצת מעבר, זה לא במדבר יהודה, אבל זה גם. אז זהו, אז בואי נעשה רגע סדר, אז כשאנחנו מדברות עכשיו על מגילות מדבר יהודה, או בשמם הלועזי מגילות ים המלח, נכון. אנחנו בעצם מדברות פה גם על פריסה גיאוגרפית יחסית רחבה, שאנחנו יכולים לראות אותה עכשיו, החל מוואדי דליה בצפון, נכון? ועד מצדה בדרום, דרך אתרים, זה לא רק קומראן, שמשם התחלנו לדבר על 7 המגילות הראשונות, אלא באמת אפשר לראות נחל חבר, נחל צאלים, זאת אומרת, יש פה אתרים שונים בפריסה גיאוגרפית יחסית רחבה לכל אורך מדבר יהודה, וגם אנחנו מדברים על פריסה היסטורית יחסית רחבה, זאת אומרת ארוכה. מגילות מדבר יהודה זה בעצם שם כולל להרבה מאוד מכלולים, להרבה מכלולים שבאמת הציבור בדרך כלל מזהה, ובצדק, את היכל הספר עם המגילות, אבל שוב, נדגיש שמדובר על 7 מתוך כ-1000, ונכון שאלה 2 המכלולים החשובים ביותר של סוף ימי הבית, וזה מה ששינה בעצם את כל ההיסטוריה, אבל יש לנו טווח הרבה יותר רחב. ועוד חשוב לציין, בתור ארכיאולוגית, שזה שכל המגילות נמצאו במדבר יהודה, זה כנראה, זאת אומרת, בארכיאולוגיה, מה שלא מצאת, לא אומר שלא קיים. אומר שאולי לא מצאת, אולי גם לא קיים, אבל לא מצאת. ונכון להיום אנחנו יודעים שהתנאים במדבר יהודה הם כאלה, שהם שמרו את המגילות. אוקיי? אבל יכול להיות שגם במקומות אחרים, בטוח וגם במקומות אחרים היו. הם פשוט לא שרדו. הם פשוט לא שרדו. וזאת גם החשיבותן של המגילות האלה, שבאמת הם שרדו את הלמעלה מ-2000 שנה האלה, והגיעו לידינו בסופו של דבר. ולכן, כל המפעל שלנו הוא בעצם לשמר את המגילות האלה למען הדורות הבאים. שוב אני אזכיר פה במאמר מוסגר שבמפגש הבא אנחנו ננסה לצלול יחד עם פרופסור נועה מזרחי לתוכן של המגילות האלה, ולמה הם כל כך חשובות, מה למדנו מהמגילות האלה שלא ידענו קודם, על ימי בית שני, על צורת החיים, על תיאולוגיה, זה לא רק ארכיאולוגיה, כמובן זה מה שלמדתי שכל כך יפה בארכיאולוגיה, זה שיש פה כל כך הרבה נקודות ממשק, נכון. עם חקר מקרא, ועם תיאולוגיה, ועם היסטוריה כמובן, ועל כל המשמעויות האלה נדבר במפגש הבא. עכשיו נראה לכם איך זה קשור גם לכל מדעי הטבע. שזה בכלל, ולטכנולוגיה, כן. אבל עוד רגע אני מתעכבת פה על ההיסטוריה, ועל הארכיאולוגיה. כי באמת עשית עכשיו סדר, והסברת למה צריך בעצם לכנות את המגילות האלה, מגילות מדבר יהודה, או מגילות ים המלח, כי באנגלית קוראים להם The Dead Sea Scrolls. אבל אני חושבת שהישראלי הממוצע, אם יודע לדבר על הנושא, יכנה את המגילות האלה, אני חושבת, מגילות קומראן. נכון. וזו סוגיה מאוד מאוד לוהטת עד היום. תאספי אנשים שמתעסקים בנושא, וזה מגיע לכמעט מכות, כי בסופו של דבר, ה-11 המערות האלה באמת סמוכות לקומראן. ועד היום, כל התיעוד של המגילות האלה, קוראים לו, זה Q numbers, זה מספרי Q, ש-Q זה קומראן. קומראן. ומה שקרה כשדבו, כן, הצרפתים, בית הספר הצרפתי למקרא, והבריטים סקרו את כל האזור, הם גילו לא רק את 11 המערות, אלא יתרו גם את האתר של קומראן. ואז, וזו סכנה גדולה בארכיאולוגיה, שאתה מגיע לאתר עם אג'נדה. רגע, אז מה זה האתר של קומראן? האתר של קומראן, לפי הקונצנזוס שהיה במשך הרבה מאוד שנים, ובקרב חלק מהחוקרים קיים גם היום, זה שהאתר של קומראן הוא האתר של כת האיסיים. כשאת אומרת אתר קומראן, רק נגיד למי שלא יודע, זה פשוט אתר ארכיאולוגי,
שנמצא בקומראן, וכמו הרבה אתרים ארכיאולוגיים, רואים שם חדר כזה, חדר יותר גדול, חדר יותר קטן, ממש אתר שיש בו ממצאים ארכיאולוגיים, לא מדובר על המערות עם הקדים בפנים. נכון, זה מה שצריך להדגיש, שבאתר לא נמצאו מגילות, נמצאו קנקנים, נמצאו כלי חרס דומים למה שנמצא במערות, נמצאו אריגים, זאת אומרת נמצא חומר אורגני, חומר אורגני משתמר לא רק במערות, הוא משתמר גם בקומראן, אבל באתר לא נמצאו מגילות. ובכל זאת, כשהחופרים באו לחפור, הם באו וחיפשו את האתר של מי שכתב את המגילות, או של מי שלדעתם כתב את המגילות. וכך בעצם התפרסמה קומראן כאתר של האיסיים, והנה הוא תואם את מה שכתוב בסרח היחד, על כל, הרי הכיתה הייתה מאוד עסוקה בכל נושא הטומאה וטהרה. אז יש שם הרבה מקוואות. ויש שם אולם ארוך, אז אמרו, הנה חדר האוכל המשותף, כי הם חיו חיי שיתוף, והנה בקומה השנייה היה מפולת לקומה השנייה, ומצאו בכסת דיו, אז אמרו, הנה זה הסקריפטוריום, זה החדר שבו כתבו את המגילות. אבל היום עולם המחקר הארכיאולוגי, ויש גם בקרב חוקרי המגילות עצמם, הרבה יותר זהירים. כי, כמו שאמרתי, לא נמצאו מגילות באתר, ולא כתוב בשום מקום שזה האיסיים, ובואו נאמר, ניקח ארכיאולוג כמו איזר הירשפלד, שבא וחקר את האתר בלי קשר למגילות, ואמר זה בכלל בית אחוזה רומאי, בדרך מירושלים לים המלח, או ניקח את יצחק מגן, שהתארח פה גם כן בסדרה שלנו. כן, ויובל פלג ז"ל שחפרו את האתר, וגם באו עם אג'נדה אחרת, להוכיח שזה לא. אז הם החליטו שזה בכלל מפעל ייצור לכלי חרס. זאת אומרת, יש לך את הקיצוניות האלה של מה זה בעצם האתר הזה. אני גורסת שהאתר בכבודו במקומו מונח, אבל בואו נפריד, מכיוון שלא נמצאו באתר מגילות, בואו נתייחס למגילות כמות שהן, זאת אומרת, אל המכלולים עצמם, עם קשר או בלי קשר, נראה. נכון וזה מה שרוב החוקרים יגידו, למערה 4, שהיא המערה שבה נמצא החלק הארי של המגילות, האלה, כן, של 11 המערות, יש גישה רק מהאתר. זאת אומרת, היו חייבים להגיע מהאתר, אין דרך אחרת להגיע למערה הזאת, נכון, לא דרך האתר. נכון. ואני גם לא מכחישה את זה, שיש שלבים באתר שמקבילים לתקופה שבה נכתבו המגילות, אבל בואו נפריד. והיתר. שזה בכלל, אני חושבת שגם זה יכול להיות נושא בפני עצמו, נכון. על האם אפשר בכלל להגיע לאתר ארכיאולוגי בצורה נקייה, בלי אג'נדות, בלי להשליך עליו את ההנחות היסוד שאנחנו באים איתם. דיברנו על זה הרבה, אגב, בעונה הראשונה, לגבי הארכיאולוגיה המקראית, והמוטיבציות של הרבה חוקרים לבוא ולהוכיח את המקרא, כן היה או לא היה. כל הארכיאולוגיה של ארץ ישראל התחילה עם הסיפור הזה. כן, אז המעניין הוא שזה קורה גם, זאת אומרת, לא רק עם המקרא, אלא גם עם בית שני. עזבנו, אנחנו נעזור רגע את קומראן, ונחזור למגילות מדבר יהודה. מה קורה איתם כל העשרות השנים האלה, שלפני ההקמה של רשות העתיקות בשנות ה-90, בעצם? אז זהו, אז קודם כל צריך להדגיש שהחוקרים האלה היו משכמם ומעלה. באמת, הידע שלהם, כמו שאמרתי, המגילות חשובות לעולם הנוצרי, והחוקרים האלה באמת היה להם ידע מדהים, אבל זה היה מין פאזל אינסופי. במערה הראשונה היו מגילות גדולות, אותן מגילות שציינו, ובמערה האחרונה, ב-11, היו מגילות גדולות, כמו מגילת תהילים, או מגילת המקדש. שלא היה צריך להרכיב אותם, את אומרת. שהיה צריך, אבל זה היו קטעים הרבה יותר משמעותיים. לעומת זאת, רוב החומר, החלק הארי, הוא פשוט מקוטע, ולפעמים קטעים מזעריים. עכשיו, החוקרים האלה לקחו את כל הקטעים האלה. אנחנו יכולים לראות, זה ממש כאילו חלקיקים. נכון. אפילו. אז הם לקחו אותם, פרסו אותם על שולחנות ארוכים, וניסו לעשות, הנה רואים עכשיו בצילום את השולחנות הארוכים האלה, וניסו לעשות את הפאזל האינסופית, את הצרף הזה האינסופי, של לחבר קטעים. ואז כל שני קטעים שהתחברו להם, הם הדביקו בנייר דבק. אוי. עכשיו, תחשבי על זה, שאנחנו בשנות ה-50, זה עתה המציאו את נייר הדבק, ומה יותר פשוט מאשר להדביק נייר או מגילות בנייר דבק. מגילה בת 2000 שנה, פשוט עם סלוטייפ. קוריוז, כשהצגנו בסנט פול בארצות הברית, פתאום ראיתי שלטים ענקיים של 3M. אז אמרתי, מה 3M עושים פה? זה אתר הבית שלהם. אמרתי, תביאו אותם. שיראו
הם המציאו את נייר דבק, אמרתי, תביאו אותם, שיתרמו את הנזק שהם גרמו. למחקר, כן. אז הם הדביקו אותם, וכל 2 קטעים שהתחברו שמו נייר דבק, וכל X קטעים שחשבו ששייכים לאותו כתב יד, הם שמו בין 2 לוחות זכוכית. עכשיו תחשבי על זה, הדביקו, ושמו, הזכוכית זה זכוכית של חלון, כן, לא היה, ושמו את זה בין שני זה, וערמו את זה, כן. והם יצרו למעלה מ-1200 לוחות זכוכית, שבתוכם כל הקטעים האלה. עכשיו, דבר אחד חשוב שהם עשו, לפני שהם שמו את זה בתוך הזכוכיות, הם היו באים בבוקר, עושים את הפאזל, הולכים הביתה, ולמחרת היו חוזרים, אומרים, רגע, אולי טעינו, אולי הקטע הזה שייך ללוח השני. והם תיעדו את הכל. עכשיו, יש לנו צילומים של נג'יב אלבינה, שהיה הצלם של מוזיאון רוקפלר, הוא היה ארמני, תיעד את כל התהליך הזה. עכשיו, יש לנו למעלה מ-4,000 צילומים, וואו. שמתעדים את המגילות, וכבר אז הוא ידע שבאינפרה אדום, עוד מעט נדבר על האינפרה אדום הזה, שבאינפרה אדום אפשר לראות מה שהעין לא רואה. ולכן המגילות האלה, או הנגטיבים האלה, חשובים כמעט כמו המגילות, כי הם מתעדים את המגילות כמו שהם נמצאו לפני למעלה מ-70 שנה. ולכן גם את הנגטיבים האלה אנחנו שומרים במחסן מבוקר אקלים. וואו, זה מדהים, בגלל שאת, כאילו אני קצת, את יודעת, הזדעזעתי עכשיו מזה שהם לקחו פשוט חלקים והדביקו אותם עם סלוטייפ, אבל המדהים הוא שזה חוקרים שעשו את כל מה שהם עשו, כמעט בלי אמצעים טכנולוגיים, כמעט בלי כל הדברים שתכף נדבר עליהם שהיום קיימים, רק בעין ממש לקחו חלקים והרכיבו את הפאזל הזה. היו באמת מדהימים. כן. ואת רואה מה הם הצליחו בכל זאת לעשות, אבל תראי, הנה, בצילום הזה למשל, רואים שלא היה להם מושג, נושא השימור, עם ארכיאולוגיה זה מדע צעיר, שימור זה מדע עוד יותר. לא, לשבת עם סיגריה בפה מעל עם סיגריה בפה, עם כריכים, יש צילומים שרואים את הרוח שם נשבת. אבל באמת, כוונתם הייתה לגמרי טהורה. ולכן מגיע להם את הקרדיט של כן, באמת כמובן. הראשוניות וכל האיסוף הזה של כל החומר. אז באמת מה שקרה זה שהם עשו את זה משך כל שנות ה-50, ומעט מאוד חומר התפרסם. ולאט לאט העולם התחיל, ברגע שאנשים הבינו על מה מדובר, וברגע שיש לנו פה את 7 מגילות האלה, שכמו שאמרנו, בעצם מתארות את כל הסוגות האלה, אמרו, טוב, מה? למה זה לא מתפרסם? ואז התחילו כל מיני תיאוריות קונספירציה. היהודים לא רוצים שזה יתפרסם, הנוצרים לא רוצים שזה יתפרסם, כי מה שכתוב יערער את אושיות הנצרות, היהודים לא רוצים שזה יתפרסם, כי מה שכתוב שם זה... עכשיו, תזכרי שהמגילות האלה נכתבו בסוף ימי הבית השני, בתקופה שבה גם היהדות וגם הנצרות מתגבשות, כמו שאנחנו מכירים אותם היום. כן. אבל היום אנחנו יודעים שזה לא יתפרסם, כי 8 חוקרים, לא סתם, 8 חוקרים, גם אם הם עובדים סביב השעון, לא מסוגלים לפרסם מסה כזאת של חומר. אז בוא נאמר, משך 4 עשורים האלה, התפרסמו 8 כרכים, שזה כלום, כי מה שקרה, לקראת, ושוב, אני אומרת, יש המון דברים סמליים במגילות. אז אחד מהם זה שבדיוק בתקופה, בדיוק בשנה שבה קמה רשות העתיקות, קודם היינו אגף קטן במשרד החינוך, ואז מינו את אמיר דרורי ז"ל, אלוף אמיר דרורי ז"ל, למנהל רשות העתיקות. זה באיזה שנה? זה בשנת 89, בשנת 90, כל הסוגיה הזאת, הרשות קמה בשנת 90, כל הסוגיה הזאת הגיעה לשולחנו. ואז הוא, בתור איש צבא לשעבר, לא מעניין כל התיאוריות קונספירציה, מינה ועדת חוקרים מייעצת, מינה את פרופסור עמנואל טוב לעורך ראשי, ופתח את הפרסום בפני חוקרים מכל העולם. ואם עד אז היו 8 חוקרים, עכשיו יש לנו כ-80, אם לא יותר, חוקרים, ללא הבדל דת, גזע או מגדר. כל מי שמסוגל שישתתף במבצע הזה, ואפשר כמובן לחוקרים הראשונים להמשיך, מי שעוד היה מסוגל. אז הפרויקט הראשון בעצם של רשות העתיקות סביב המגילות האלה, זה פשוט... פרסום. כן, לפתוח אותם לפרסום. כי על פי חוק העתיקות, אתה חייב לפרסם כל מה שחפרת, יש 10 שנים לכל אחד לפרסם את מה שהוא חפר, ואם הוא לא מפרסם את זה, א', זה נחשב כשוד, וב', זה פשוט יעבור למי שכן מסוגל לעשות את זה. ולכן מה שאמיר עשה, הוא אמר, אוקיי, הנה, עכשיו פתחתי את זה בפני חוקרים מכל העולם, יש לכם 10 לפרסם את הכל. ואז באמת פרופסור טוב ישב על כל אותם חוקרים, בזכות זה הוא גם קיבל פרס ישראל, בסופו של דבר, ותוך 10 רוב החומר התפרסם.
ואז במקום 8 כרכים, יש לנו היום 40 כרכים. זה הכל על סמך הצילומי אינפרה אדום של שנות ה-50. אוקיי? כן. עכשיו, הדבר השני שאמיר השכיל להבין, שטוב ויפה אם נפרסם את המגילות, אבל אם לא נטפל במגילות, יהיה פרסום ולא יהיה מגילות. וכך בעצם מוחלט גם להקים מעבדה לשימור. שזאת נקודה מעניינת, בגלל שבכלל המוטיבציה הייתה לפרסם אותם, אבל פתאום הייתה הבנה שרגע, אם רוצים שימשיכו לחקור אותם, בכל זאת זה מגילות בנות 2000 שנה, כמו שראינו, סיגריות וסנדוויצ'ים ונייר דבק, צריך לשמר אותם על מנת שהמחקר יוכל להימשך. נכון, נכון. וזו בדיוק הייתה הסיבה של להקים מעבדה. זו הייתה התקופה של העלייה מברית המועצות לשעבר, ולמזלנו עלו המון אנשים מוכשרים. דרך אגב, עד היום, הרבה מאוד מאנשי השימור ברשות הם יוצאי ברית המועצות לשעבר, ו4 משמרות נבחרו על ידי מי שהייתה אם שימור הנייר בארץ, הקימה גם את המעבדת שימור הספרייה הלאומית, אסתר בוידלקלעי, שהיא עדיין איתנו, בשנות ה-90 המאוחרות שלה, והיא בחרה אותן בפינצטה. 4 משמרות שבאו עם רקע מספריות במוסקבה, בלנינגרד, בסנט פטרסבורג, ובגלל שהבנו שפה נעשה המון נזק, אני לא דיברתי על הנזק שנעשה בשנות ה-60, על ידי הבריטים, שנות ה-70, לא נזכיר לידי מי, והבנו שצריך לעשות את זה בצורה מאוד מאוד מושכלת, ומאותו רגע, בעצם כל מה שאנחנו עושים את זה בייעוץ בינלאומי, והראשונים שנרתמו זה מכון גטי לשימור מלוס אנג'לס, שהם שלחו משמרים מספריית הקונגרס בוושינגטון, ומומחים מכל העולם שיבואו לכאן ויראו איך אפשר לעשות את זה באמצעים של שנות ה-90. וכך בעצם נוצר פרוטוקול עבודה, שהיה ברור שהדבר הראשון שצריך לעשות זה להוציא את הקטעים מתוך הלוחות זכוכית, כי זה לא רק הנייר דבק, זה הזכוכית שגורמת ללחץ. ואמרתי, יש למעלה מ-1200 לוחות כאלה. וואו, אז מה היה צריך להתחיל לפרק את הלוחות? לפרק את הלוחות, להוציא את הקטעים ולהתחיל לנקות אותם, להוציא מהם את כל הדבקים. עכשיו, הדבקים נכנסים, 80% מהמגילות כתובות על קלף, 20 כתובות על פפירוס, שניהם חומרים אורגניים. קלף צריך להגיד למי שלא יודע, קלף זה אורות בעצם. זה אורות של חיות. כן. פפירוס זה מן הצומח, ושניהם חומרים אורגניים, והדבקים חודרים אליהם ומחלים אותם. ואתם רואים לפניכם איך המגילות נראות. עכשיו, הן נראות כך לא רק בגלל הנזקים, כן? בואו נזכור, המגילות בנות למעלה מ-2000 שנה. זה שהם בכלל שרדו, זה נס, אבל שימו לב לכל אלה בעצם נזקים מעשי ידי אדם שקרו אחרי שחילצו אותם בשנות ה-40-50. כן. אם את רואה את נייר האורז והדבק, או נייר דבק, זה הצלוטייפ, יש את כל הכתמים, הפיצול שכבות, כל מיני דברים שחלקם טבעיים, אבל חלקם מעשי ידי אדם לצערנו. ציינתי כבר פעמיים שהמגילות נשתמרו רק במערות, ולכן ברגע שהקמנו את המעבדה, בעצם דבר ראשון היה, הבנו שהם השתמרו במערות בגלל התנאים הייחודיים, ולכן בעזרת גטי, בעזרת מכון גטי, לקחנו ושמנו מכשירי ניטור במערות. כדי להבין מה התנאים שם. בדיוק, למדוד את הטמפרטורה ואת הלחות, קיץ, חורף, יום ולילה, ועל סמך זה, או על סמך הממוצע, בנינו מחסן מבוקר אקלים. שהוא בעצם שחזור של המערות. נכון, והוא כמובן בחושך, וטיפלנו גם באותן 7 מגילות, או 8 מגילות שנמצאות בהיכל, כי הם בעצם חלק מאותו מכלול, ושימרו אותם כמו ששימרו אותם בשנות ה-60, וכמובן הם עברו אלינו, וטיפלנו גם בהם, והתנאים שבהם מציגים את המגילות הם מאוד מאוד מחמירים. אנחנו מציגים את המגילות לא יותר מ3 חודשים בשנה, ואז בתנאים מאוד מאוד זה, בתאורה מאוד מאוד נמוכה, בתנאים מאוד מאוד מבוקרים, ואחרי 3 חודשים הם נחות, כל מגינה נחה לפחות 5 שנים. וואו. אז... ועדיין יש מספיק קטעים כדי שבכל נקודת זמן, כמעט בכל מקום בעולם, יש משהו מהמגילות שמוצג, איפשהו. עד הקורונה. עד הקורונה. זאת אומרת, בוא נאמר, בכל רגע נתון, בהיכל הספר ניתן לראות, בארץ, בהיכל הספר ניתן לראות קטעים מאותן 7 מגילות, אבל בעולם זה רשות העתיקות, שבאמת בכל רגע נתון הייתה לנו תערוכה באיזשהו מקום בעולם, מאוסטרליה ועד כמובן אירופה, דרך ארצות הברית בעיקר, וקנדה, וזה מדהים. כמות האנשים שמגיעה בכל 3 חודשים כאלה, זה פשוט מרגש כל פעם מחדש.
כמה המגילות האלה מעניינות את כל העולם, ואנחנו מציגים אותם בקונטקסט הזה של באמת יהדות, נצרות ואסלאם, הדתות מונותאיסטיות, וזה, אני אומרת, זה ממש מרגש. אגב, בהיכל הספר זה תמיד, זה גם קטעים שמתחלפים, שמוצגים שם, או שזה... אבל מאותן מגילות. אם פעם הציגו את כל המגילה, עכשיו חלק מחולקים, חילקנו חזרה ללוחות כמו שהם נמצאו, לקטעים כמו שהם נמצאו, וחלק פשוט כשאין מספיק לוחות, מכסים את הקטעים מסוימים, וחושפים קטעים אחרים. ואז כל פעם את רואה קטע זאת אומרת, הכלל הזה של לתת להם לנוח, חל גם על מה שמוצג בהיכל הספר. בהחלט, בכל מקום. כן. אז רגע, אז אנחנו עצרנו בשלב פירוק לוחות הזכוכית, נכון. והתחלה של, אני אקרא לזה, אני יודעת, שיפוץ, שיקום המגילות, שוב, באמצעים מאוד מאוד ייחודיים, כשהם הפיכים. כי מכיוון שבעבר עשו את זה עם כל מיני דבקים שחלקם עד היום אנחנו לא יכולים להסיר, אז כל מה שאנחנו עושים הוא הפיך, כדי שאם נמצא שאנחנו, עשינו את זה עם הידע של שנות ה-90, כן? אפשר יהיה לפרק את זה, מבלי לגרום נזק רב מדי למגילות. כל התערבות היא לחיוב ולשלילה. זאת אומרת, את אומרת, גם רשות העתיקות והמעבדה והיחידה עושים פעולות, ההבדל הוא שלכם כבר יש מודעות, שאולי הפעולות האלה גם כן יזיקו, מתישהו יגלו שהם יזיקו, ולכן אתם משתדלים... נכון, אנחנו היום בודקים את הדבקים שאנחנו משתמשים בהם. זאת אומרת, ממש מבחינה, עושים אנליזות לדבקים האלה, לראות שבאמת לאורך זמן אין איזשהו נזק, וכמובן היום בכלל, עם השנים, בכלל בתחום השימור, אי התערבות זה הדבר הבריא ביותר. אי התערבות. אי התערבות. בואו נתערב כמה שפחות. מצד שני, יש דברים שמתפוררים, אז כן צריך למצוא את האיזון בין ההתערבות לאי ההתערבות, אבל מה שחשוב זה באמת לא לגרום נזק. לא לגרום נזק. קצת כמו ברפואה, קודם כל אל תזיק. בדיוק. ואם אתה עושה את זה כבר, תעשה את זה בצורה מאוד מאוד מבוקרת. אז בואי נדבר באמת על הדברים האלה שאתם מנסים לעשות, כי זה באמת דברים שנמצאים בחזית הטכנולוגיה והמדע, ודברים שקשה להאמין שבאמת משתמשים בהם למטרה הזאת. נכון. אחרי 20 שנות עבודה, הגענו למסקנה שצריך לבדוק את עצמנו. ואז עוד פעם כינסנו ועדה בינלאומית, והפעם גם האיטלקים היו בעניין, והבאנו עוד פעם מספריית הקונגרס, מאירופה, את המומחים לקלף ופפירוס, ישבנו ובדקנו את עצמנו. במקביל, פרופסור סטיב ויינר ממכון ויצמן, הציע לנו לנסות לעשות צילום מולטי-ספקטרלי. הרעיון שלו היה שזה צילום שבאמצעותו נוכל לעקוב אחר מצב שימור המגילות, וזו בדיקת על הרס, כי הצילום הזה איננו גורם נזק, ולכן נוכל לתעד את אותם קטעים. אז המשמרות שלנו בחרו 6 קטעים, שאחריהם החלטנו לעקוב, כולל קטע שאנחנו מוציאים לתצוגה, אוקיי? כי כמובן אנחנו רוצים לבדוק שגם אם אנחנו מוציאים קטעים לתצוגה, לא נגרם להם נזק. אז גם זה חלק מהבדיקה שלכם. נכון. ואז ברגע שהוא אמר צילום מולטי ספקטרלי, הנורות האדומות שלי נדלקו, כי כמו שאמרתי, המגילות מעניינות את כל העולם. ובמשך השנים, הרבה מאוד אנשים פנו אלינו לתרום מהידע שלהם. אחד מהם היה גרג ברמן, שהוא אחד הפיזיקאים שפיתח את הצילום המולטי ספקטרלי עבור נאסא. והוא בזמנו, כשרק פיתחו את זה, הגיע בשנות ה-80 זה היה, ה-80 או ה-90, הוא הגיע עם המכשירים כשהם עוד היו ענקיים כאלה, כדי לעזור לפענח, ואז עבדנו על בראשית חיצונית, לפענח את בראשית חיצונית שאפשר... זו טכנולוגיה שהוא בכלל פיתח לצורך משהו אחר, בנאסא, לצרכים שלהם, נכון. ומי הבין שאפשר לעשות בזה שימוש לטובת השימור של המגילות? הוא אז הביא את זה, ורצה לראות אם אפשר באמת לראות משהו, אבל שוב, הוא רצה את זה מבחינה מחקרית, זאת אומרת, הוא רצה לראות שאפשר לקרוא עם זה, מה שהעין שוב לא רואה, מה שלא ראו בצילומי אינפרה אדום של שנות ה-50. ואז כשפרופסור ויינר בא ואמר, תשתמשו בצילום, תנסו לצלם במולטי ספקטרלי, פניתי לגרג ואמרתי לו, תשמע, יש פה איזשהו רעיון, עכשיו הוא בדיוק פרש מנאסא, כמו שאמרתי, יש פה כל מיני נקודות בדרך שהן בדיוק, וגייסנו אותו כיועץ, הוא הביא איתו בחור בשם ביל קריסנסברי, שהוא מומחה לתאורה, כי כמו שאמרנו, התאורה
כן? זה נשמר במערות בחושך, ולכן זה שרד, אז תאורה זה עניין מאוד חשוב, ואת קן בוידסטון, שהוא בנה לנו את המצלמה, שהוא בונה את המצלמות האלה. וואו. הם בנו לנו, קודם עשינו איזה 4 פיילוטים בדרך, כדי לדעת בדיוק מה לעשות, ובסופו של דבר הם הגיעו לארץ, התקינו לנו את המערכת, גייסנו את הצלם, והתחלנו, והם בחרו לנו את אורכי הגל, והתחלנו לצלם את המגילות. עכשיו, הם בחרו אורכי גל, אתם רואים פה בשקף הזה, כן. בסביבות ה-700, זה הגבול שהעין רואה, אוקיי? מ-700 ואילך, בעצם זה נקרא האינפרדום הקרוב, וזה העין לא רואה, כן. אבל שם בעצם המצלמה יכולה לראות את הדיו או את הקלף עצמו, וזה מה שבעצם אנחנו חיפשנו, אמצעים שבאמצעותם אפשר יהיה לראות את הקלף ואת הדיו, ולבחון אותם בצורה שאיננה גורמת נזק. וכך בעצם התחיל הפרויקט הזה. הפרויקט התחיל בזה שהם בחרו לנו 7 אורכי גל, עכשיו אם נוכל לראות את הסרטון הזה, אז תראו שכל אורך גל שנבחר נותן לנו עוד מידע, הן טקסטואלי, שזה מדהים, והן פיזי, כן? אתם רואים, עכשיו זה אורות צידיים שמצלמים את זה. שכבות, ממש רואים פה, ממש, שכבות, זה נראה כמו מפה טופוגרפית, ממש נכון, רואים... נכון, ובסופו של דבר, מה שהצלם עושה, הוא לוקח את אורכי הגל האלה, אמרנו זה 12 אורכי גל, 7 בתחום הנראה ו5 בתחום האינפרדום הקרוב, משלב ביניהם ללא מגע, ללא מניפולציה, משלב ביניהם ויוצר את צילום הצבע הזה, שהוא צילום נאמן למקור. כדי שאם חס וחלילה פעם יקרה משהו למגילות, יהיה לנו את הצילומים הנאמנים למקור האלה. זאת אומרת, הצילום הזה הוא כאילו המגילה עצמה. נכון. אין שום הבדל בינו לבין המגילה נכון, עצמה. ולכן ברגע שרוצים להדפיס את זה, אנחנו מקפידים שזה יהיה על חומרים שאי אפשר לטעות, שזה לא קלף וזה לא פירוס כמובן. עכשיו, התוצר לוואי של זה, כן, התחלנו בנושא השימור, ובואו נראה קודם איך אנחנו, מה הרעיון. אז אמרנו, לקחנו 7 אורכי גל, ואנחנו רוצים לבדוק שלא נגרם נזק למגילות. ואז גרג בעצם מצא לנו דוקטורנט באוניברסיטת מזרח פימונטה באיטליה, שהוא עשה את הדוקטורט שלו על זה. והרעיון הוא שכל 3 חודשים אנחנו מצלמים את המגילות, ואז הוא יצר תוכנה שמשווה בין הצילומים האלה. יצרתם בעצם ספרייה. נכון. של כל המגילות על פני נקודות זמן שונות. נכון. כל השינויים שעוברים עליהם. יפה. ואז צריך להשוות ולראות שאין שוני. ואז אמרנו, רגע, אבל אוקיי, אז בואו, זה אנחנו נעשה לאורך זמן, זה ייקח שנים. כן. אבל בואו נראה בדרך, והיה ונמצא, ואז התחלנו גם לחקור את הקלף ואת הדיו. אז לצורך חקר הקלף, גם גייסנו פרופסור אז'נט ממכון קזלי באוניברסיטה העברית, גייס לנו, או הנחה דוקטורנטית, שבעצם עשתה מחקר הקלף, ורק במאמר מוסגר, שוב, כדי לא לגרום נזק למגילות, לקחנו קלף מודרני, שסופר סתם בשם משה צרום ייצר לנו. במיוחד בשבילכם. במיוחד בשבילנו, מאורות של עיזים, וישנו אותו, זה הדוקטורט שלה, ישנה אותו. וואו. ואז התחלנו לעשות את הניסיונות. זאת אומרת, בתנאי מעבדה היא ייצרה קלף בין 2000 שנה. נכון. ואז אחרי שעשינו את הניסיונות עליו, התחלנו לעשות על המגילות. אותו הדבר עשינו עם הדיו. הדיו, וזה עכשיו מחקר שעדיין, טרי יחסית, שגם באנו ואמרנו, אוקיי, אבל רגע, הדיו, ברור לנו שאם נקלף את הדיו, זה הרסני לגמרי. אמרתי, בואו ניקח קסתות דיו, אותן קסתות מקומרן, וקסתות מירושלים מימי הבית השני, נדגום אותם, נראה ממה מורכב הדיו, ואז נעשה נזק מיקרו, אבל יהיה לנו משהו להשוות. אז זה כרגע נמצא במחקר. אז זאת בעצם דוגמה לאיך הטכנולוגיה מסוימת, כאילו אתם עושים בה שימוש לשימור, אבל היא בעצם גם מקדמת את המחקר. ואז הבנו שבעצם ראיתם, הצילומים האלה הם עולם ומלואו מבחינה מחקרית, כי נכון שכל המגילות פורסמו, או רובן, אבל הנה פה אתם רואים את מגילת תהילים, זו מגילת תהילים הגדולה, שנמצאה במערה 11, שהיא מגילה יפהפייה, והיא מבחינה חקר המקרא, היא מדהימה, כי יש בה 50 מזמורים, חלקם זהים למסורה, חלקם שונים מהמסורה, חלקם חיצוניים למסורה,
הסדר שלהם הוא לא, זה עולם ומלואו, החקר של המגילה כן. הזאת זה עולם ומלואו בפני עצמה, ואם נעשה עכשיו תקריב, תראו, א' רואים שפני השטח שבעין נראה שטוח לגמרי, תראו כמה זה בעצם מקומט, ושימו לב לחלק התחתון, שבו לא רואים שום דבר. כן. בינתיים אנחנו רואים את מזמור שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומה נעים. מדהים שאפשר פשוט להסתכל על זה ולקרוא את זה ככה. כמו שאמרנו, כשמן הטוב על הראש. עכשיו שימו לב מה קורה למטה. כן. אותם אורכי גל בתחום האינפרה האדום הקרוב, בעצם חושפים לנו את מה שהעין לא רואה. אוקיי? ושימו לב לשם השם פה, כן? שם השם כתוב בכתב עברי של ימי בית ראשון. עכשיו, אז כמו שאמרנו, גם בשנות ה-50 השתמשו באינפרה, כבר נג'יב אלבינה הבין שבאינפרה אדום ניתן לראות מה שהעין לא רואה, אבל לא באיכות כזאת. כן. זה באמת איכות שאין שנייה לה עדיין. עכשיו, בזכות הצילומים האלה, בעצם הצלחנו לעשות את כל הפרויקט הזה, את פרויקט הדיגיטציה של המגילות, כי ברגע שהבנו שמדובר פה בתגליות חדשות, וברגע זאת אומרת, זה ידעתי לכל אורך הדרך ידענו, אבל שאם היית עושה גוגל לפני הפרויקט שלנו, היית מוצאת אין סוף כניסות לגבי המגילות, אבל מעט מאוד צילומים, הצילומים היחידים שהיו, זה צילומים שנות ה-50. כן. ולכן, באנו ואמרנו, אוקיי, בואו נעשה פרויקט על דיגיטציה גדול. דיגיטציה של כל המגילות, לא רק לצורכי שימור, גם לצורכי מחקר, ובעיקר לצורכי הציבור. הנגשה. הנגשה. וכך בעצם הצלחנו לגייס את המיליונים הראשונים, כי זה פרויקט במיליוני דולרים, ואת המיליון הראשונים תרמה לנו קרן ליאון לוי, ולכן בראשה שלבי ווייט, ולכן האתר נקרא הספרייה המקוונת של מגילות מדבר יהודה, על שם ליאון לוי, הוא תרם את 2 המיליון הראשונים, הקרן תרמה, וקרן ארקדיה, שזה קרן בריטית, שעשתה מאצ'ינג של איזה $1,000,000. זאת אומרת שהיום יש אתר, שאתם הקמתם, שיש בתוכו את הצילומים הכי טובים שקיימים היום של המגילות האלה. לא רק זה, לקחנו את כל הנגטיבים של שנות ה-50, שאמרנו שגם חשיבותם לא תסולה בפז, וסרקנו אותם באיכות המיטבית. לקחנו את כל הצילומים שעשו משך השנים, והעלינו אותם. וגם היה דיון, כל דבר שאני מסתארת, זה היה שלבים אינסופיים של החלטות, איך לעשות את זה. לוחות, קטעים, בסוף אמרנו, נעשה קטע, למרות שזה הרבה יותר עבודה. ולכן, נכון להיום, יש שם למעלה מ-35,000 צילומים, ויש שם אין סוף צילומים, כי אנחנו מעלים את צילום האינפרה האדום הגבוה ביותר, זה שרואים בו הכי טוב, ואת צילום הצבע. ואת הצילומים הישנים, וכל צילום... את כל הגרסאות שקיימות. את כל הגרסאות שקיימות, וזה אתר פתוח לציבור. זאת אומרת, זה לא רק אתר לחוקרים, זה אתר פתוח לציבור באידיאולוגיה, וכל שלב שקורה זה שקוף לגמרי, ומצד שני, אין היום חוקר מגילות, שלא מסתמך על האתר הזה. בדיוק. אז באמת אנחנו רואים פה שלבים שונים שהתחילו מרצון להציל את המגילות ולשמר אותם, ולפתוח אותם למחקר, ועכשיו אנחנו כבר מדברים על הנגשה לציבור, ואפשר עוד להמשיך לדבר הרבה מאוד על כל הדברים האלה, ואני רוצה שנגיע גם לעוד טכנולוגיות נוספות שכדאי להזכיר אותם, כי כבר הולך ונגמר לנו הזמן, אבל בכל זאת נדבר קודם כל על מיקרו-CT, CT בכלל ומיקרו-CT, נכון. שזה בכלל משהו שהתחיל עם ממש מעבדת CT בשערי צדק, נכון. כאילו ממש CT רפואי. זה התחיל עם זה שאם תראו בתצלום, חשדנו שיש עוד יריעות יש בקרב המגילות, יש גם תפילין ומזוזות, חשדנו שבתוך אחד מבתי המגילות יש עוד יריעה, וכך זה נלקח ל-CT בשערי צדק, פרסמנו את זה בעיתונות, ואז פנה אליי דוד מרקל, ממרקל טכנולוגיות, שהוא עושה מיקרו-CT, שזה לחקר המוח, ושאל אותי אם אני מעוניינת. מדהים, לא, זה גם מדהים שפונים אליכם הדבר הזה, כי אנחנו יכולים לראות פה את ה-CT של הבתי תפילין, שרואים שיש שם משהו בפנים, אבל הרזולוציה היא לא מספיק גבוהה בשביל לדעת בדיוק מה זה ולראות את זה. כי תראו את היריעה, רואים את היריעה מצד ימין, רואים את הגודל של היריעה, יש שם קנה מידה, ואז הוא הציע לי לעשות CT בבר אילן. ושם עושים מחקר, זה חקר המוח, עם מחברים, הריחות שם, שלא נדע, הגענו עם המגילות. עכשיו, בדרך, אמרתי למנהלת המעבדה, תקחי איתך גם את אחד מהגושי פחם מעין גדי. אוקיי, סוגריים, מה זה מעין גדי? עכשיו, מה זה מעין גדי? בעין גדי, כמו שאתם יודעים, יש בית כנסת.
שהוא מהתקופה הביזנטית, והוא נהרס מסיבות לא ידועות, הוא נשרף בשנת 600. אז זהו, אז אנחנו מדברים פה רגע, אנחנו זזים כמה מאות שנים קדימה. נכון. גם אזור ים המלח. גם אזור מדבר יהודה, וכל בית הכנסת נשרף, ובשכבות שריפה מצאו את האוצר של בית הכנסת, את הבימה, את האוצר, את המנורה, וחומר מפוחם. גושי פחם. גושי פחם, שכבר אז החופר, קוראים לו ספי פורת, כתב על זה, והוא הביא לי את זה כמו שזה, עם הפתקים משנות ה-70, מגילה בסימן שאלה. ואז שהביא לי את זה, אז הוא אומר לי, שמעתי שיש לך מכשיר שאת יכולה לקרוא את זה. אמרתי לו, הגזמת. זה פחם. גוש פחם, מה אפשר לקרוא פה? אבל כשהלכנו עם זה, אמרתי לו, משמר, תקחי את זה. ואתם רואים את הגוש פחם הזה? וואו, זה ממש, זה נראה כמו סיגריה מפוחמת. נכון, ככה הוא נראה. ואז לקחנו את זה, עשינו לזה את המיקרו-CT, לזה עם היריעות, ועם כל המגילות מימי הבית השני, וראה איזה פלא, דווקא זה נתן את התוצאות הכי טובות. עכשיו רגע, עשינו את הסריקה. עכשיו, את הסריקה הזאת שלחנו לקבוצה שיושבת באוניברסיטת קנטקי, בראשות ברנט סילס, שהם עושים שחזור תלת-מימדי וירטואלי. אוקיי? וגם לקח הרבה מאוד זמן עד שהם עשו את זה, ויש כל מיני התכתבויות בינינו, נו, ובסופו של דבר, אתם רואים פה איך... אפשר לראות את התהליך בסרטון. את התהליך של הסריקה, או של החיפוש אחרי שכבות. קודם כל יש, נכון, יש קודם כל פתיחה של לא, קודם כל יש את החיפוש... אוקיי, סריקה של השכבות. סריקה של השכבות, ואז באמצע אתם רואים שכבה שבה מצאו את סימני הכתב, ואז כשמצאו את סימני הכתב, הם בודדו את השכבה הזאת, ופרסו אותה. ואז כשהם פרסו אותה... מה מגלים? מגלים שזה פרק א' מספר ויקרא. עכשיו זה מדהים, כי אתה רואה שם, תכף תראו איך זה נפתח, ראינו ישר את הנה, כתוב שם על בני ישראל, וכתוב שם מזבח, זאת אומרת, ישר רצים לקונקורדנציה, ופרק מזהים את הפרק. מזהים את הפרק. ואז, אני זוכרת שעוד אמרתי לברנט סילס, וואו, תחפש מה בא לפני, כי אם תמצא, אם זה פרק א', תמצא את סוף ספר שמות, אז הנה לך ספר תורה. אבל, כמו שאני אומרת, לא כל המשאלות מתגשמות, אתם רואים שהקטע שלפני הוא ריק. אי אפשר, כן. זה אומר שבבית הכנסת הזה, ויש לנו את כל הפחמים האלה, היו כנראה, מגילות היו 5 מגילות. מגילות. כן. כן. אבל מה שמדהים זה, תראו כמה זה ברור, מדהים. לחשוב על זה שזה עדיין גוש, כי אנשים אומרים לי, אז איפה זה? אמרתי, לא, זה עדיין הגוש. זאת אומרת, כל זה וירטואלי. זה וירטואלי לגמרי. כן. אבל בזכות הווירטואליות הזאת אפשר לראות מה זה הגוש הזה בפנים, נכון, עמוק בפנים. נכון. ואז מטורף. אמרנו בואו נחזור למגילות שלנו, וכי כמובן הרבה יותר פשוט היה לעבוד עכשיו עם כל הפחמים האלה, אבל גם לזה צריך תקציב, אבל אותנו מעניין, גם זה מעניין, אבל אותנו מעניין לחזור אחורה לימי בית שני, ולכן לקחנו את אחד הגושים, ואז ברנט סילס עם הצוות שלו בא לפה, ועשינו את זה ברצועה עוד יותר גבוהה. והנה דוגמה לשכבות, ואתם רואים על זה סימני כתב, לצערנו זה פחות שלם ממגילת ויקרא, אבל עדיין יש פה הרבה מאוד מידע, ואנחנו חושבים שזה שייך למגילת איוב, לתרגום הארמי לאיוב ממערה 11, אוקיי? וזה השלב שאליו הגיעו עכשיו הוא הצליח לגייס עוד 10 מיליון לצורך כל המחקר הזה, וואו. ואנחנו נוכל להמשיך בכל המחקר, כשהרעיון שלו, מעבר לכל הטומוגרפיה או לכל ה-CT הזה, יש את הסינקונטרון, והסינקונטרון זה מאיץ חלקיקים, שאליו אפשר יהיה להכניס את המגילות, ולקבל לא רק את המידע הטקסטואלי, אלא חזרה, סגרנו את המעגל, גם מידע פיזי, על הקלף ועל הדיו וכל מה שרצינו, מה שאנחנו רוצים. כן. אז כרגע זה נמצא בשלב הזה של בואו נראה איך אפשר להביא מגילות אל הסינקונטרון, כי זה אי אפשר להביא את הסינקונטרון לפה, וזהו, ומבחינתנו השמיים הם הגבול. אז זהו, אז בואי נגיד לסיום איזה מילה על השמיים הם הגבול, מה הדבר הבא? בינה מלאכותית, איזה שהם אלגוריתמים שישלימו לבד את הקטעים ויגידו למה אנחנו... אז על זה עובדים, זה עובדים, וזה באמת הצוות של אוניברסיטת תל אביב, בראשות נחום דרשוביץ, הם עובדים על הפאזל מחדש.
לראות שהקטעים שחוברו הם נכונים, ומוצאים כל מיני, אבל לטעמי הטכנולוגיות הן אלה שבעצם זורקות אותנו קדימה, כי יש פה כל כך הרבה מידע שעוד אין לנו, הן מבחינה פיזית, ובעיקר מה שמעניין את העולם זה מבחינה טקסטואלית, שאנחנו ממשיכים לגלות, ולא התעכבנו על אותו קטע קטן מספר תהילים, שקטע מזערי, מילה אחת, שמספרת לנו על המסורה, ועל השוני בין הקטע והמסורה. אז גם אותם קטעים ששמנו בצד, ולזה מזלנו לא זרקו שום דבר, אז גם הקטעים המזעריים האלה מוסיפים לנו מידע. ולכן, אני חושבת שבאמת הטכנולוגיה היא זאת שתעזור לנו לשמר את המגילות האלה, קודם כל טקסטואלית, מבחינת מחקר, ובית שימורית למען הדורות הבאים. ואני תמיד אומרת שאם המגילות ישתמרו 2000 שנים במדבר, אם הם ישתמרו עוד 2000 שנים, דיינו. יש לך ציפיות מאוד נמוכות, הייתי אומרת. תראי, אני רוצה לשאול אותך לסיום, כי באמת הגענו... עוד 2000 שנה מעכשיו. אני אומרת בצחוק, ציפיות מאוד צנועות יש לך. בעצם המעבדה הזאת בפרויקט השימור הזה, זה ממש מפעל חיים שלך, נכון? את שם, את היית שם בערך 4 עשורים ברשות העתיקות, ותגידי משהו על החיבור האישי שלך לדבר הזה. זאת אומרת, מה בשבילך היום מגילות מדבר יהודה? מה זה בשבילך? חלק מהאישיות שלי, באמת חלק מהאישיות שלי, והילדים שלי תמיד צוחקים על זה שלא מדברים על המגילות היום, או כל דבר שמתפרסם על המגילות, זה כל הבית, או כל המשפחה עסוקה בזה. אבל כן, אני חושבת שזה באמת יצר איזשהו קשר, זאת אומרת, אני לא הייתי צריכה את הקשר הזה לעם, למקום, אבל אין ספק שזה עשה את זה. זאת אומרת, אני מרגישה חלק בלתי נפרד מהעם והמקום. טוב, ואני חושבת שגם זה המחיש לנו פה בצורה פשוט מדהימה, את כל מה שאנחנו רואים לאורך כל הסדרה הזאת, איך ארכיאולוגיה, שזה כאילו חקר העבר והתרבויות העתיקות וכולי, איך זה נפגש עם ההווה ועם העתיד, ואיך כאילו אנחנו נעים על ציר הזמן קדימה ואחורה, ויש עוד כל כך הרבה מה לגלות על מי שהיינו, וזה משליך גם על מי שאנחנו היום. אז כל הדברים האלה, אני כבר שוב חוזרת לטיזר הקטן, אנחנו נמשיך את השיחה המרתקת הזאת איתך מהיבט אחר שלה, במפגש הבא עם פרופסור נועה מזרחי, ואני רוצה מאוד מאוד להודות לך, שבאת לכאן היום וחשף בפנינו את העולם המדהים הזה. שמחתי. תודה רבה, תודה לכם שהצטרפתם אלינו, ותודה כתמיד לתוכנית אשכולות שמצטרפים אלינו ושומעים אותנו בתרגום לרוסית. תודה רבה לדוקטור חגי משגב, היועץ האקדמי שלנו, ולחגי נחום שווד, המפיק שלנו, לאשרף קוואסמי, טכנאי השידור, לעידו כהן אלורו הצלם, וליאיר יעקב, עורך התוכן שלנו. תודה רבה, להתראות.